שלום חברים, זהו הפרק השני בסדרה שלי. אנחנו נעשה את הדראפט הטוב ביותר בעולם כולו. אני עכשיו אכנס לאפליקציה של הדראפט. בואו נתעניין בינתיים בשחקנים. יש לנו פה את ליאונל מסי, היה לנו כאן, הנה אני מראה אותו שוב, את פלה, את רונלדו, יש לנו בקנבאואר, הבנם הכי טוב בעולם. יש לנו את לבנדובסקי, בייל, פויול, יש לנו את פול פוגבה, שהקלף שלו מעניין אותי בצורה הזאתי. באקסבוקס ובפלייסטיישן הוא עולה אותו דבר, איזה מחיר מטורף זה. אנחנו רואים שיש לו 78 פס, 82 שוט, 88 דריבל, שחקן גדול. יש לנו את קורטואה, יש לנו פה חוץ מפויול את לואיס פיגו. בואו נעזוב את האגדות, יש לנו פה את מודריץ', אחלה שחקן שנפצע. יש לנו את רמוס שגם קצת אותו מעניין לי להיכנס. יש לו באקסבוקס מחיר סביר של 21,000 עד 400,000. יש לו דריבל 70, דיפנד 87. יש לנו את היגואין, את סנצ'ז. זהו, בואו נעזוב את השחקנים, בואו ניכנס לדראפט הראשון שלנו. איזה סגל אני אקח? אני אקח את הסגל 3-4-3, אחלה סגל. בואו נבחר את הקפטן שלנו. יש פה קצת התלבטות. אני אוהב מאוד את הליגה הספרדית. דוד אלבה אחלה שחקן, אני ממש רוצה לבחור אותו. אם זה לא היה גריזמן, אבל זה היה עם אותו איכות של 88, בלי שום קשר שזה גריזמן, רק בגלל שהוא בליגה הספרדית ואני הולך לעשות פה דראפט של הליגה הספרדית, אז אני אבחר את אנטואן גריזמן. יכולתי גם לבחור את איסקו, אבל הוא לא כל כך עוזר לי כי גריזמן הרבה יותר טוב ממנו ואני אוהב גם את גריזמן. אוקיי, בואו ניקח את השוער שלנו להיום. אין לנו פה מישהו כל כך מהליגה הספרדית. ניקח מישהו הכי טוב פה. את האמת אני אקח את השוער של לסטר, כי זה ליגה אנגלית, ואולי גם לא יצא לי בלמים מליגה ספרדית, אלא מליגה אנגלית, שזה הדבר השני שאם לא יצא לי אני הולך להשתמש בו. מסצ'רנו, בקנבאואר. יש לנו את בקנבאואר, שאותו אנחנו הולכים לקחת, והוא גם משתלב מעולה לשוער של לסטר, כי הם שניהם גרמניים. יש לנו פה את האגדה. עכשיו אנחנו צריכים מישהו מליגה האנגלית. יש לנו מהעיבר, אין לנו אתם יודעים מה, אני אקח של ארגנטינאי, אז אני אקח בעצם, כן, הוא השתלב לי, הוא גם ליגה האנגלית. יש לנו פה את גודין ואת קמיל. גודין הרבה יותר טוב, גודין גם הרבה יותר יעזור לי. יש לנו עכשיו את הרבה שחקנים שאני לא כל כך יודע במי לבחור. נחפש מישהו מהליגה הספרדית, אין לנו. אורוגוואי, גרמני, ארגנטינאי, משהו לא, נפלת הכי טוב. בעצם יש לנו, הנה לס פלמאס, בטעות, לא שמתי לב. אני רואה עכשיו מישהו מלס פלמאס שיעזור לנו מאוד. יש לנו פה את גונזלו קסטרו, שהוא אחלה שחקן בדורטמונד, הוא גם משתלב לי טוב עם בקנבאואר. אבל למה לא בא לי ליגה ספרדית? יש לנו פה את פלאיני, ויש לנו פה, כאילו הוא גם יעזור לנו לליגה האנגלית,
של השחקן הארגנטינאי של סוונסי, ויש לנו מישהו מיובנטוס. הליגה איטלקית לא כל כך עוזרת לי פה, אין לי ליגה ספרדית, אז אני אקח את פלאיני. יש לנו פה את קרוולדו. איי, חבל שלא לקחתי את השחקן מיובנטוס, כי יש לי פה את קרוולדו שהיה משתלב איתו נפלא. טוטנהאם אנחנו יכולים לקחת, יש לנו פה מלסטר, אחלה שחקן, איך לא שמתי לב אליו, מאחרז, אחלה שחקן. שוב קרוולדו, רק בעמדה אחרת, גם בעמדה הזאת הוא טוב. יש לו שתי עמדות, אבל העמדה הקודמת שלו לדעתי יותר טובה. בואו נסתכל על מי אנחנו יכולים לקחת. מי משתלב איתו, או עם גריזמן או מישהו מהליגה האנגלית. טוב, עכשיו יש לי קצת בעיה, אני יכול לקחת מישהו מאינטר, אבל אני דווקא מעדיף לקחת מישהו מהליגה הגרמנית, סליחה, התבלבלתי לרגע, מלברקוזן. כן, אני אקח אותו ונראה מה שיהיה בהמשך, אף אחד לא היה כל כך עוזר לי. יש לנו פה את דוגלס קוסטה, שזאת הייתה בחירה נכונה מאוד. בואו נחליף, נראה אם הכימיה לדעתי תעלה. לא, היא נשארת אותו דבר, אבל אני אשאיר את זה ככה, כי גריזמן יותר מתאים לי בעמדה הזאת. בואו נתחיל בחילופים. יש לנו פה את רוני, את נלדו. רק רגע, בואו נבדוק. נלדו לדעתי יעזור לי, לא כל כך. הוא משלקה. רוני, אני אקח את רוני, את האמת. כן, רוני. האם נכניס אותו? נכניס אותו במקום פלאיני, למרות שיורד הכימיה, אבל רוני אחלה שחקן. יש לנו פה את אירו, שאני לא כל כך יודע אם ככה אומרים את זה. אפשר לקחת אותו כי הוא ספרדי, אבל יש לנו את השחקן מדורטמונד הגרמני שעוזר לי יותר בכימיה, שהוא משתלב טוב לדגלס קוסטה, הוא גם משתלב טוב לבקנבאואר. יש לי פה מישהו ממלגה, יש לי פה מישהו מצרפת, צרפתי, יש לנו פה מישהו מהל שהוא אנגלי. בחירה קשה, מה נגיד? ניקח רק בשביל הקטע של הליגה הספרדית את השחקן ממלגה. יש לנו פה את בופון ואת נוליטו יעזור לנו פה טוב. נוליטו, אני יכול להכניס אותו במקום גריזמן. לא, אני לא אכניס אותו במקום גריזמן. רגע, ווייל W שלא כל כך עוזר לי. בעצם כן, זה עוזר לי. בשער יש לנו שוער שקצת עוזר לי, קצת הרבה עוזר לי, אז אני דווקא אקח את נוליטו. לדעתי הוא יעלה את הכימיה, בוא נראה. כן, 79 הוא מעלה את הכימיה בצורה מעולה. אנטואן גריזמן, אחלה שחקן. אני אצליח לשלב אותו באיזשהו מקום? לא נראה לי. יש לנו פה מסלטה ויגו, אחלה שחקן. קברל, אם אני לא טועה, הוא ארגנטינאי. יש לי פה מישהו ארגנטינאי, כן, מסוונסי. אני לא הולך להוציא כרגע את מחרז. יש לנו פה את אליש וידל, שהשתלב לי טוב. אליש וידל. טוב, בואו ניקח את אליש וידל. אני רוצה לנסות משהו, לשים את אליש וידל פה. לא, זה גם מוריד לכימיה, וגם את האמת, שחקן מלס פלמאס יותר טוב ממנו, וזאת גם לא באמת העמדה של אליש וידל.
יש לנו כאן מישהו מעולה מוויה ריאל. אני אקח אותו כי הוא באמת האופציה הכי טובה שלנו והאופציה הכי נכונה מבחינת כימיה. הוא בעמדת ה-RM. אם אני אשים אותו פה, לא יודע אם זה יעזור ל-78, אבל הוא יותר טוב אם אחליף אותו עם רוני. 70 זה לא יצא לי טוב. אם אשים אותו פה יש 79, אם אחליף ביניהם 76, אם אשים אותו פה 75, טוב, אז אני שם אותו במקומו. אין לי כל כך במי לבחור, אני אבחר בשחקן מבטיס רק בשביל הקטע של הליגה הספרדית. CB, אני יכול לשים אותו פה, יהיה לי כימיה עם הולדין של צהוב כזה, כימיה בינונית. אם ישים אותו עם השחקן מסואנסי, יהיה לי גם כימיה בינונית, שזה מה שיוצר בקנבאואר, שהוא הרבה יותר טוב, אבל גם בקנבאואר יוצר ירוק עם השוער, ועוד צהוב עם עוד שחקנים. לא, אני לא אכניס את השחקן הזה, אני אמשיך לשחקן הבא. יש לנו פה את סרחיו ריקו, שאני לא אקח אותו, כי יש לנו אחלה שוער בשער. לוקאקו יכול לעזור לי. בוא נראה אם הוא יעזור לי במשהו. נראה אם הכימיה תשתנה, לדעתי כן. 84 כימיה מעולה. לא מעולה, אבל יותר טובה ממה שהייתה. שוב הספינה. יש לנו פה עוד אגדה. את האגדה הזאת בוא נראה מהמקום הכי טוב שלה. פה 86 זה יהיה, פה 89, פה 92 ופה 77. אז סליחה. טוב, בינתיים בוא נבחר את השחקן הבא שלנו, ניקח אותו מוויה ריאל. טוב, יש לנו עכשיו התלבטות, כי אני יכול לעשות את המהלך הזה. כל המהלך הוא 92, בואו נראה כמה זה יצא עכשיו. 78, אולי לוקאקו במקום, לא. בואו נשים את האגדה פה. את רוני נכניס לפה. 83, אחלה כימיה, אבל שכחנו להחזיר את לוקאקו. 92 כימיה. יש לנו את בן ערפה בקלף מעולה. וואי. בן ערפה לא נראה לי יעזור לנו, יוריד כימיה. קלף הזה מפחיד, אבל סורי בן ערפה. עם כל הכבוד, ויש לי כבוד אליך, אתה לא כל כך עוזר לנו. יש לנו פה גם אגדה, גם את סטרלינג שהשתלב טוב לנו, אני לא אקח את סטרלינג. גם השתלב טוב לרוני, השתלב טוב להרבה שחקנים מהליגה האנגלית שיש לי פה. יש לי פה את נסרי שגם השתלב לי טוב. אני אקח את האגדה, הכי עוזרת לי כרגע. אם אני אשים אותה פה, יהיה לי 86. פה 87. פה 97 כימיה, מלא. יש לנו כאן את הרבה שחקנים בינוניים. אני אקח את השחקן היחיד שאני מכיר מכאן, מלברקוזן. זהו, נשאר לנו לבחור רק מאמן. אני אקח מאמן אנגלי, כי יש לנו הרבה שחקנים אנגליים. ניקח מפה, ניקח בוא נבחר, אני אקח מפה. יצא לי מאמן הרד, חבל. העלה לי את הכימיה, בעצם לא העלה לי את הכימיה. זהו, סיימנו את הדראפט שלנו, נשמור אותו. איך אנחנו נקרא לו? נקרא לו צ'מפיונס. רק רגע,
זהו, זה הדראפט שלנו, 98 כימיה, 87 כוח, אני אוהב גם לקרוא לזה כוח סוס. זהו, גם תם הפרק השני בערוץ שלי. אני הייתי רותם, יאללה ביי.